בוקר טוב. היום אנחנו עושים מדיטציה שאפשר לעשות בכל מקום שצריכים קצת שקט. מיני חרוב כזה. וזה דרך הקשבה. איך עושים? אוקיי. מי שמרכיב משקפיים צריכים להוריד, אז אני שמה שלי פה. ודבר ראשון, בודקים איפה רגליים. על הרצפה, מגישים אותם. דבר שני, איפה גוף נוגע בכיסא? מגישים. אוקיי. שינוי קטן, אני יושבת ישר. כתפיים רגועות, כאילו חוט מושך אותי גבוה. ויש לי קו ישר. אוקיי. עכשיו, אני משפשפת ידיים. ממש משפשפת. עד שזה חם, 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 חם. איך אני יודעת שזה מספיק? כשאני מרזיקה אותם ככה, אני מרגישה חשמל. אני לא מרגישה. עוד קצת. אולי זה קצת מוזר למי שמסתכל מהצידה, אבל מה אכפת לי? זה יעזור לי. וגם לכם. מתחילה את החום. עכשיו, כשאני מרזיקה אותם, אני מרגישה אנרגיה, חשמל. אתם מרגישים? אוקיי, שיש מין כזה ויברציות, הידיים מוכנות, ומה אני עושה איתם? מכסה את העיניים. ומסתכלים לתוך החושך, עיניים פתוחות. לנשום, כמובן. זה נורא נעים לעיניים. עכשיו, מה אני עושה? אני מקשיבה לכל צליל שיש בחדר או מבחוץ. אם זה קולות או טלפונים או סתם רעש, אני פשוט מקשיבה. באותו זמן אני שמה לב לנשימות שלי. עכשיו אני מתחילה להקשיב לפעימות לב. ממש צריכים לשים לב. עכשיו אני מרגישה מוכנה לצאת. שוב פעם להצטרף למציאות. אז אני פורסת אצבעות. לאט לאט אני מורידה. בדרך מתיחות אני חוזרת למציאות וגם לתקרה, לקירות, לרצפה, לנער. וחוזרים למציאות ושיהיה לכם יום טוב. Bye for now.